אוקיי, אז היום רציתי להציג בפניכם איזשהו פרי שאני חושב שהוא כדאי לכם להכיר אותו. אולי אתם כן מכירים אותו, אבל אני יודע שאני תקופה ארוכה פפאיה, הייתי רואה אותה בשווקים ולא יודע בדיוק מה לעשות עם הפרי הזה ואיך לאכול אותו ומה הקטע שלו. אז אמרתי נעשה על זה וידאו. יש לי פה פפאיה, אני חותך אותה. עכשיו, פפאיה הכי קרובה מהפירות שאתם מכירים, הכי קרובה למלון. אוקיי, ואם אתם רוצים לדעת מתי אפשר לחתוך אותה, מתי אפשר לאכול אותה, אז את הפפאיה אפשר לחתוך ולאכול ברגע שהקליפה הופכת לכתומה. ועוד הייתי מוסיף שברגע שאתם נוגעים בקליפה ומרגישים שהיא קצת נכנעת למגע שלכם, כלומר קצת ככה, כלומר רכה, זה אומר שאתם כבר יכולים לאכול. פפאיה מאוד מאוד לא טעימה כשהיא לא בשלה, כמו הרבה פירות אחרים, אבל במקרה של פפאיה, כשהיא לא בשלה, היא גם קשה וגם הטעם הוא קצת מר, אז לא לאכול פפאיה כשהיא לא לגמרי מוכנה. בפפאיה יש אנזים שנקרא פפאין, שהוא מרכך ומעכל בשר. כלומר, אם אתם אי פעם אוכלים איזושהי ארוחה בשרית גדולה, יותר מדי, ויש לכם איזה שהם עניינים בקיבה, אז אתם יכולים לאכול פפאיה, וזה יסדר לכם את העיכול, ויקל על העיכול של בשר, כמו שכמובן אפשר להשתמש גם במיץ של פפאיה, כדי לרכך בשר לפני בישול. לעשות מרינדה ממיץ של פפאיה, ולשים בפנים בשר, הבשר מתרכך, והבישול שלו טוב יותר. אז זה כמה דברים של הפפאיה. בפפאיה יש גם 75% מצריכת הויטמין C היומית במנה של 100 גרם פפאיה. אפשר להשתמש בפפאיה ירוקה, לא מבושלת, בתבשילים של קארי. אני אישית עוד לא ניסיתי את זה, אבל אני בהחלט רוצה לנסות את זה בהמשך הדרך. הפפאיה, למרות שזה פרי אקזוטי, הוא נחשב כזה אקזוטי ולא מוכר, ככה כמו הפרסקים, כמו תפוחים, תכלס, הפפאיה הרבה פעמים היום בשווקים נמכר במחיר של 6 שקל לקילו, שזה ממש בסדר לפרי, אז כדאי לכם לעשות את זה. גם בריא, גם מעכל על העיכול, גם מאוד טעים. אפשר להוסיף את הפפאיה גם בסלטים, כל מיני סלטים שאפשר להכניס בהם פיסות וחתיכות של פפאיה, כדאי לכם לעשות. זהו, אמרתי, פרי לא כל כך פופולרי, אולי אתם רואים אותו בשוק ואתם לא יודעים מה לעשות איתו או לא קונים אותו. אז אמרתי נעשה על זה וידאו, מקווה שאתם ככה מכירים עכשיו את הפרי הזה קצת יותר טוב. זהו, תודה לכם על הצפייה ונתראה בוידאו הבא.